לאן אתה הולך? שלום וברכה, יצאתי מבית הכנסת. יש לך זמן לקיים מצווה? בוודאי, אני כל הזמן מקיים מצווה. זה אדוני זמן 5 דקות חזיר? מה? חזיר? אם אדוני לא מתאים חזיר, אפשר הרבה דברים אחרים, אפשר שרימפס, אפשר גדי בחלב אימו. הציבור החילוני מאוד מאוד מגוון ופלורליסטי. סליחה, אני לא לילה, אני בדיוק אחרי כך בבית הכנסת. אתה מוזמן לחלל אצלנו שבת. עכשיו תראה את האור. ולא רק תראה את האור, גם תוכל להדליק את האור. תדליק, ותחבר, תדליק, ותחבר. סליחה, אני לא כזה, חנה, אתם מתבלבלים. אולי נצווה אחרונה. נו טוב, כן, נו. ביום כיפור תוכל כמו חזיר. סליחה, חברים, אני ממש ממהר, אתם... אללה, לא יש לנו משקף זכר. עזוב, לא משנה, תן כמה זמירות שבת. רוצה בנום, רוצה את דנה, מאיה ונירום, וגם את רוני דנה.